לפני שנה. קציקריס קוראים לו, והוא המאמן של אייק אתונה. הוא היה עוזר מאמן לאיבקוביץ' ולסקוטה, לשמות... פעם היו פה שמות יותר מפוצצים על הקו. כי היה כסף, אבל הכסף הלך לכדורגל, לצ'מפיונס ליג, כי שם אתה גם יכול לראות כסף בחזרה. שימו לב כמובן מכבי בכחול הערב, עם החמישייה הרגילה שלה, מול הצהוב, שזהו סימן העיקר לא רק של מכבי תל אביב, גם של אייק. ניסיון ראשון לכניסה לסל של מספר 11, גליניה צקיס. בחור שמתנסה לגובה 2 מטרים ו-15 סנטימטרים. זהו זיסיס. מספר 9 הוא הקפטן חציס. ביילי. הולך לניסיון ראשון ל3, לא טוב. במשחק הראשון נגד ברסלונה, ביילי סיים עם 0 נקודות, 0 מ-7 מהשדה, אבל בשלושת המשחקים האחרים הממוצע שלו היה 15 נקודות, אם כי עדיין לא באחוזים גדולים, לא מה-2 ולא מה-3. מסטון. הולך לסל אחרי שלא יצאת למצוא את שרס בקוצה הצבע, 2 נקודות. ראשונות של מייס באסטון היום. מספר 6 הוא זיסיס. חציס. ריצ'ארד נכנס פנימה. שתי הנקודות נחשבות, ריצ'יץ' כאן נשלקה עבירה נגדו, העבירה היא של לוליס. כן, חשוב מאוד להכניס את וויצ'יץ', לא פתח את העונה טוב, כי מכבי פחות משחקת עליו השנה את קרב החפירות שלו, וזה בעיקר בין שניים עם שרס, ששרס גם רואה את האחרים, ובעיקר מנסה גם לסיים בעצמו. וויצ'יץ', מרחב המחיה שלו יותר קרוב לסל, למרות שהוא יכול לקלוע מבחוץ, יש לו יכולת מסירה טובה, אבל חשוב מאוד, בעיקר במשחקי החוץ, אנחנו תמיד זוכרים את מכבי תל אביב מנסה להכניס כדורים בפתיחה לוויצ'יץ', הוא ייכנס חזק למשחק, וככה העסק זורם הרבה יותר טוב בהתקפה. באסטון כמעט לוקח את הכדור הזה, חציס. זיסיס, ביצט פארקר, מכניס את הכדור מצוין, מתחת לסל ללוליס, ויש כאן עבירה עליו. לוליס, שצבר ניסיון ביורוליג גם במדי אלבה ברלין ואולקר, הולך עכשיו אל הקו. זה הזמן להזכיר לכם שאתם בוחרים היום את ה... שחקן המצטיין, מספר הטלפון על המסך, אתם צריכים להתקשר עד תחילת הרבע הרביעי ולבחור את השחקן המצטיין. לוליס עושה אם כן מהקו את שתי הנקודות הראשונות של אייק הערב. וויצ'יץ' הולך אל באסטון. באסטון דוחף באלגנטיות את המגן שלו ומצליח לעלות אל הסל שוב בלי הפרעה. באסטון עם 4 נקודות. אייק לוחצת אחרי זריקות עונשין, מכבי באה מוכנה לזה, מעלה מהר כדור לקו מחצית המגרש. וויצ'יץ' עם יכולת המסירה, באסטון כמו ציפור, וככה פותרים את הלחץ. פיני לא אהב את החילופים בהגנה בין באסטון לבורשטיין, כי לוליס הוא מאוד יעיל ברחבות, הוא קצת נופל בין העמדות. הוא לא מספיק גבוה בשביל סנטר, אבל לאירופה עם היכולת משחק טובה שלו מהגב לסל מסוכן לעשות איתו חילופים, כי הוא יודע לתפוס עמדה ולהביא מזה נקודות. מספר 9 חצ'יס, סיסיס. מספר 6 סך הכל בין 21, אבל כבר העונה החמישית שלו ביורוליג. שוב הגבוה, מספר 11, עושה את הנקודות הראשונות שלו. גלילי ידקיס, מי שגדל בפנתינייקוס, זאת העונה השנייה שלו באייק, ומתחת לסל. באסטון בינתיים מפציץ את הסל פה בלי, כאילו אין חשבון, כאילו לא קרה כלום.
תנועה טובה של בסטון לכיוון הסל, אבל קרדיט גדול לבויצ'יץ', הראיית משחק שלו, פותח עיניים, מזהה מי חותך, ועוד אסיסט שלו. לעשות כמעט ומצליח להוציא את הכדור. ראי ורושם כאן עוד עבירה. השחקן של פארקר. שלוש 30% יש לו בסך הכל. אתה יודע תמיד שנגד מכבי האחוזים לא נשארים ברמת הגבינות הדיאטטיות, אלא אחוזי שומן של גבינות צרפתיות. כדור יישאר של מכבי. עבירה על פארקר, עבירה של חטיס. חטיס מזוהה יותר מכל שחקן אחר עם האקטונה. העונה הזאת היא העונה העשירית שלו בקבוצה. עוד פעם עבירה, שוב וויצ'יץ' הוא זה שסוחט את העבירה. מליניה דאקס. שתי נקודות, העבירה על פארקר. פארקר הוא הסופג העבירות השני ביורוליג בממוצע, שים עליו 7.8 עבירות בכל משחק, אבל אני רואה שהפעם הוא גם מחזיק את היד ומנער אותה, כואב לו שם. העבירה הזאת הייתה של ביילי. פארקר, אנחנו לא רואים את זה כרגע, הוא יורד עכשיו לנוח ולקבל טיפול ביד כאשר שאפ נכנס במקומו. אנשים שמכבי כבר על פארקר, על הספסל. ואת הנקודה מהקו עושה דרק שאפ. לוליס, זיסיס. חטיס לשלוש, וזה טוב. ניקוס חטיס. בורשטיין. וויצ'יץ' רוצה להיכנס את ה... כניסות החזקות שלו, בינתיים יש כאן עוד עבירה של זיסיס. קאבי תלך לקו, הבעיה שבחילוף שרפ עבר לשמור על זיסיס, שהוא פחות מהם בכלייה מבחוץ, דרק ילחץ עליו, אבל מצד שני חציס קיבל את, את שרס, קודם היה לו את בורשטיין על הפנים, ולכן הוא יותר חופשי, ושרס חייב להפנים, שאם הוא ימשיך לקבל שלשות על הראש, אז מי יודע, אולי נראה היום כסדרת חינוך מספר 2. שלוש הפרש למכבי, 13-10. וחציס מוליך את הכדור לאייק אתונה. ליניה דאקיס. זיסיס. ליניה דאקיס מצוין מתחת לסל. ליניה דאקיס את הסל השני שלו מתחת לסל של מכבי. נקודה הפרש של מכבי, וויצ'יץ', דרק שאפ, חותר, מוציא החוצה, ובסטון תוקע עוד בומבה ועושה כבר 8 נקודות עם 4 מ-4 בינתיים, 102. ביילי, כמעט חטיפת כדור של בורשטיין, אבל חציס נמצא שם. וחציס הולך שוב לשלוש, הפעם זריקה רעה מאוד וזה נופל לידיים של דרק שאפ. גם בסטון נראה נפגע במרפק יד שמאל. בורשטיין בא לא טוב אל הכדור הזה של וויצ'יץ', זיסיס נכנס,
ונותן את הכדור לחציס, ששוב מוריד את ההפרש לנקודה אחת. שער אסי מהנקודות הראשונות שלו הערב. תשמע, יכול להיות שהמאמן היווני באמת ראה ערוץ 33 ביום שני, הנה הוא עבר לאזורית. מה, מישהו צריך לראות, לא? יכול להיות שהוא כבר השיגו לו את הקלטת, זה יפה. האק שומרת על מרחק, צמוד מאוד ממכבי, עם הנקודות האלה של לוליס. בורשטיין. וויצ'יץ'. עושה את הסיבוב על הגבוה. ושוב שתי נקודות ועבירה. וויצ'יץ' הערב עם המשחק השישים שלו ביורוליג. להזכיר לכם, משחק החוץ האחרון שלו בווילרבן היה אחד הגרועים שלו, עם 7 נקודות ועם 30% מתחת לסל. בינתיים יש לו פתיחה טובה לוויצ'יץ' עם 5 נקודות, כשהוא עדיין לא החטיא. פארקר בינתיים חוזר. ובסטון הוא זה שיושב עכשיו על הספסל. וויצ'יץ' מחטיא את הזריקה השנייה מהקו. בפעם הקודמת כשהוא הלך אל הקו אחרי סל של שתי נקודות, הוא הצליח לעשות מזה 3. עבירה של גרין. עבירה רביעית קבוצתית עכשיו של מכבי. בסטון אולי בגלל הפגיעה גם יצא, אבל למרות 8 נקודות שהוא קלה בהגנה, היה לו בחירת החלטות לא טובה, עזר איפה שלא צריך, החליף איפה שלא צריך, ויצר למעשה כמה נקודות קלות. גרינו עד עכשיו החוסם הטוב ביותר במכבי, צריך להביא משחק הגנה קצת יותר טוב למטה, ועדיין לא בא לידי ביטוי שם. אייק עם הנגיעה האחרונה, מה שמחזיר את הכדור למכבי שמובילה כאן 3 הפרש. שרס נכנס לוויצ'יץ'. כל תנועה של וויצ'יץ' נגמרת כאן בעבירה עליו. והקומץ באמת מביע את מחאתו, הקומץ באמת היום עונה להגדרת הקומץ מבחינת אוהדי אייק. וויצ'יץ', זה מה שמכבי רוצה, שהוא יקבל את הכדורים, תקרא לזה בשפת הכדורסל, בין הלואו פוסט להיי פוסט, באמצע, באיזשהו, באמצע, לא בדיוק הייתה נגיעה, אבל השופטים מקפידים פה על כל פיפס מבחינת שחקני הפנים של מכבי תל אביב. וויצ'יץ' צריך קצת להתאפס שם מהקו. וויצ'יץ' רק אחד משלוש מהקו בינתיים, אבל הערב עוד צעיר כמו שאתם יודעים. פסטון חוזר, וויצ'יץ' יורד לספסל. מכבי תל אביב ניצחה בשתי ההופעות האחרונות שלה ביוון, גם בעונה שעברה וגם לפני שנתיים, את פנאתינייקוס. שני הניצחונות האלה באו אחרי 5 הפסדים רצופים קודם לכן. את אייק היא פוגשת הערב לראשונה אחרי 40 שנה. עוד אחת ששרס? נכון. שבוע שעבר הוציא אותו בשתי עבירות. אני אחכה כנראה עוד דקה שתיים. על הקו חציס. של חציס, ואנחנו שוב בשתיים הפרש למכבי. שר שרס פארקר. עכשיו הכניסה החזקה היא של גרין, אבל אין לו נקודות. מכבי יהיה כדור מהצד.
פיני רותח שם על הקו. רותח בעיקר על גרין, לך לדן, כסית כבר את התנועה אחת, עברת את השחקן שלך בצעד ראשון, אל תאסס יותר מדי. פאקר מחתים מתחת לסל, נלחם על הריבאונד, שרס לוקח אותו ועושה את הנקודות. זיסיס. וואה, חבר'ה פה שורקים לעבירות, והפעם זהו דרך שער. הנה עכשיו כועס על יניב גרין בהגנה, דרק שרפ לא שומר על זיסיס צמוד, זיסיס יש לו גם חזק, גם יכול ללכת לסל, אין לו קליעה טובה מבחוץ, נותנים לו את המטר, אבל המטרה זה שאחרי שהוא הולך לאחת הפינות, אחד הגבוהים יעצור ויעכב אותו, וזה מה שגרין לא עשה. זיסיס מחטיא את הראשונה, זה דבר מאוד נדיר, הייתה לו רק החטאה אחת משמונה ניסיונות עד הערב ביורוליג, והנה יש לו עוד אחת. מכבי בשלוש הפרש, עם הכדור של פארקר, שהיא קלה רק שתי נקודות בינתיים. בסטון לא ערני. והנה היוונים עושים מזה התקפה, פרופה של פילי, ודבר כזה, מכבי לא יכולה להרשות לעצמה. ופארקר רואה שיש גם אחרים באירופה שיכולים לעשות את זה על הראש. מעט קהל שיש כאן מתעורר, משום שאייק עושה כמה מהלכים יפים ושומרת על מינוס נקודה ממכבי. דרק שער. הנה עוד עיבוד כדור. פיני צריך לקחת פסק זמן. זה מה שהוא הולך לעשות, ולהחזיר את וויצ'יץ'. והעבירה היא של פארקר. פסק הזמן הזה בא במצב של 22-21 למכבי. פארקר עוצר את המתפרצת הזאת. אנחנו חוזרים לכאן לאתונה מיד אחרי ההודעה הבאה. בכל 22 דקות נפגע עובד מנפילה מגובה. מוגש בזהירות על ידי משרד התמ"ת. שם. כמה גולים יהיו במשחק חיפה נגד הפועל? חיפה מחצה יותר גולים בחוץ. תרשמי לפחות שלושה שערים. ווינר אמיתי גם עושה מזה כסף. על השעון נותרו שתי דקות לסיום הרבע הראשון. מכבי ביתרון של נקודה אחת. מכבי אגב עדיין לא זרקה מחוץ לקשת הערב. אתה לא חייב לקלוע שלשות כדי לפתור אזורית, ווויצ'יץ' היה שחקן המפתח של מכבי נגד אזורית. ניווט יפה מאוד המשחק שקיבל בפנים, הלך פנימה, ידע למסור פה, איבד פה אמנם איזה כדור, אבל ידע להוציא מזה נקודות. מצד שני, האזורית של אייק מעכבת את מכבי תל אביב, מכבי תל אביב אוהבת לשחק משחק מהיר עם הרבה זריקות לסל, הרבה פוזיישנס, וזה מעכב את מכבי, זה גורם גם לשחקנים לעשות פעולות שטותיות כמו הפעולת החדירה של דרק שרפ, ועד עכשיו האזורית של היוונים זה דבר נכון. שוויון 22 כאשר זיסיס לוקח רק אחד משתיים מהקו, פארקר, אני לא יודע אם זה אחד מאותם ימים או שאולי זה היד שכאבה לו קודם לכן, אבל זריקה רעה מאוד, פאציס הולך לשלוש, וגם האק הולכת לשלוש הפרש. פאציס כבר עם 10 נקודות, עם 2 מ-3 מחוץ לקשת, סך הכל בקבוצה שלו יש 3 מ-5 מחוץ לקשת הערב. שרס מצד שני עושה את החדירה פנימה והולך הביתה עם עוד 2 נקודות. עשרים וחמש, 24 לאייק, לוליס מתחת לסל. יניב גרין, לדעתי, הייתה צריכה להיות עבירה שלו, אבל הפעם לא נשמעה שריקה. וויצ'יץ'. והנה, האיש מספר אחת ביורוליג השנה, דרק שרפ. מ-3 נקודות. מוביל את הליג עד הערב עם 8 מ-11.
אגב, נגד ראשון הוא זרק 10 פעמים ופגע רק 2. אנחנו מקווים שהיד שלו טובה יותר הערב מאשר נגד ראשון. הנה עוד ניסיון, אבל הפעם זה בחוץ, וגם אין ריבאונד למכבי. פיני מחפש את השופטים, אומר, מה עם הדחיפה הזאת על שרף? זה לא עבירה. השופטים כבר רצים עם ההתקפה של אייק, שעולה לשתי נקודות. פיני מחזיר את פסטון מספסל המחליפים אל הספסל של הקבוצה. יש עוד 17 שניות למחצית הזאת. לרבע הזה, סליחה. שרף מקבל את ההזדמנות מבחוץ, אבל מכניס זה מצוין לגרין, שעושה את השוויון. עוד 6 שניות ליוונים להגיע לזריקה. הם מגיעים לזריקה, אבל פארקר זורק עם הבאזר. במחצי הרבע הזה נגמר בשוויון 29. כמה מכבי חטפה ברבע האחרון נגד ראשון? 37. היום 29, שיא שלילי מבחינת מכבי תל אביב של ספיגת נקודות ברבע ראשון העונה. והגנה של מכבי תל אביב לא מתפקדת, לא ראינו כמעט עצירות, אחוזי קליעה גבוהים של אייק, גם מטווחים שהם לא רגילים, אם זה 50% מהשלוש, 58% משתיים, הם רצים, מנצלים את האזורית כדי לרוץ, מגיעים לאחוזי קליעה טובים, ומכבי תצטרך לבצע שדרוג, אולי אפילו להכניס איזה 2-3 שחקנים כדי שיבצעו את העבירות. אנחנו שוב עם הודעה שלכם מהאולפן, ואתם חוזרים אלינו מיד אחר כך. ואין אנושים ישתו בית אלוהים ואלוכים. אלעד היה יכול לחגוג היום בר מצווה, אם מעבר החצייה שעליו נדרס היה מסומן כהלכה. תאונות דרכים זה לא גורל, זה מחדל. אנחנו יכולים לעצור את המחדל. הצטרפו עכשיו לעצומה הקוראת ליישם תוכנית לאומית למאבק בתאונות הדרכים. אור ירוק מתחייבת שלא להרפות עד שהתוכנית תיושם. בעזרתכם נוכל להציל את חייהם של 250 אנשים בשנה. חייגו עכשיו כוכבית 6393 והצטרפו לעצומה. זה לא גורל, זה מחדל. מי שנתפס מעסיק עובד זר במשק בית, נקנס ב10,000 שקלים לפחות. אל תגידי לי זה לא יקרה. מכבי תל אביב עם 4 ניצחונות ו4 משחקים. גם בעונה שעברה הייתה פתיחה נהדרת למכבי עם 5-0 ב5 המשחקים הראשונים. מכבי רוצה לעשות כאן הערב את החמישי ברציפות. חוברים לפרקט, אני מקווה שעוד מעט גם נחזור מההילוכים החוזרים. ושרס יוציא את הכדור לפתיחת הרבע השני. שרס. רויצ'יץ'. המאמן היווני גם באותה שיטה של פיני, מראה אזורית ועובר לאישית, משחק לא מעט מאצ'אפ זון. מכבי מורגלת את זה כי היא שומרת את ההגנה הזאת מדי פעם, לכן היא צריכה בהתקפה לעשות את הדברים ביותר נוחות, ביותר כלילות, להביא יתרון מספרי קרוב לסל, כמו שהיא עשתה נגד פזור. פארקר מכניס את הכדור מצוין לבסטון. שתי נקודות ועבירה של מספר 12, אנטיץ' המקדוני. שוב מאוד מבחינת מכבי, עבירה שלילית של לוליס. אנטיץ' נכנס בעיקר כדי לבצע עבירות. שחקן שמבצע עבירה בממוצע על כל 2.5 דקות שהוא משחק. נגד המצ'אפ, עוד פעם, אפשר גם די חדירה. החדירה של פארקר יצרה יתרון מספרי, שני גבוהים שחותכים משני הצדדים. קיבלת סל ופאול. ובסוף הייתה עבירה של לוליץ', וזה 3 עבירות שלו, והוא יורד. ריסיס. אנטיץ'. הנעת כדור יפה, ומתחת לסל. עוד גבוה, 2-10. בורוסיס עושה את הנקודות, ושוב שוויון. שרס הולך מצוין אל בסטון. הוא ביטרון 2. שרס רושק כבר את האסיסט הרביעי שלו.
הערב, אבל היוונים מחזירים לעצמם את היתרון. פארקר. שרס, וזה טוב. גם ארבעה אסיסטים וגם כבר שמונה נקודות לשרס, או תשע נקודות יותר נכון. אגב, סך הנקודות של שרס ביורוליג עומד כרגע על 991 נקודות, גם במדי ברצלונה, גם במדי מכבי, מעניין יהיה אם הוא יצליח להיות הערב השחקן השביעי בהיסטוריה של היורוליג שחוצה את קו 1,000 הנקודות. בויצ'יץ' עם העבירה הזאת. העבירה הראשונה של בויצ'יץ' הערב. קאבי עברה לאזורית אישית, מאצ'אפ זון, מאחר והיא לא מסתדרת בהגנה, לא עם ההקפדה על קלעי החוץ ולא עם שחקני הפנים. יש הרבה פרצות בהגנה של מכבי תל אביב, ראינו את זה לא מעט פעמים, ובאמת הגיע הזמן שאנחנו נראה קצת הגנה יותר טובה במכבי תל אביב, לא רק לאיזה 3-4 דקות ברבע האחרון. אולי המצב הזה עכשיו יגרום לזה שגם חציס וגם ביילי יקבלו שחקן מול הפנים שלהם, אבל אחד כמו בוריסיס שלא מי יודע מה, אפילו בכדורסל היווני, פתאום חוגג על וויצ'יץ', וזה דברים שמכבי תל אביב לא יכולה לאפשר. זאת של מספר 12, פטר אנטיץ'. היוונים חזרו לאישית, ועל החסימה בין שניים הם מגיבים בתוקפנות. הגבוה יוצא כדי לעצור קו תנועה של שרס, נראה את זה הרבה פעמים. נסה מצוינת של פארקר וריחוף של וויצ'יץ'. מכבי כבר בארבע הפרש, חציס רוצה את הכדור בפינה, אבל זה הולך לזיסיס שמרכז את המשחק. ביילי, אנטיץ', שוב ביילי. שלוש שניות. סך הכל איבוד כדור שני של היוונים, אתה מבין למה הגנה של מכבי תל אביב לא בסדר, היא לא גורמת לקבוצות היריבות לאבד כדור. אתה חוטף כדורים, העסק הרבה נראה יותר קל, מכבי קבוצה שיודעת לרוץ ולעשות צלים קלים. אין טענות כלפי משחק ההתקפה של מכבי, אבל אתה לא מגיע לנקודות קלות בהתקפה, הנה אתה גם עכשיו מקבל גם על הראש. ארבע הפרש והיוונים רצים ופוגעים לשלוש נקודות. שרף מהצד השני, מחזירים שלושה משלו, אבל היוונים הערב עם 63% מחוץ הקשת. יש להם עד הערב 24%, הקבוצה הכי גרועה ביורוליג. אגב, במשחקי הליגה האחרונים של האייק קלעה ב-58% מחוץ הקשת. אנחנו ב-41-37, שרף. וויצ'יץ' לבסטון, שר, פארקר עם הכניסה עכשיו, והנקודות של וויצ'יץ', 10 נקודות לוויצ'יץ', 990 נקודות יורוליג לוויצ'יץ', גם הוא מועמד לעבור הערב את קו 1,000 הנקודות. משחק התקפה של מכבי, אבל הוא תענוג לעיניים, הפרגון, המסירות, הוויתור, עוד הקפצה, עוד הכנסת כדור לשחקן. הנה גג של בסטון, פארקר יעשה עוד שתי נקודות. בצד השני, מכבי עולה ל-45, קבוצה שקולעת בממוצע עד היום ביורוליג 100.8 נקודות. חוגג כאן בינתיים עם התקפה נהדרת עם 45 נקודות, כאשר אנחנו 4 דקות בתוך הרבע השני. כן, אבל כשאתה שומר, העסק נראה הרבה יותר קל, והמתפרצת הזאת סוף סוף מתפרצת למכבי תל אביב, אולי תיתן לה גם את האפשרות לברוח קצת מהיוונים. אנחנו בורחים ל... ולביילי להוריד כדור על הרצפה, ולא לאפשר להם זריקות פתוחות מבחוץ. אפרופו היד של היוונים מחוץ לקשת, יש לזכור שנגד וילרפן, המשחק האחרון, היה להם אחוז יחסית גבוה, 40%. אבל מה שחשוב כאן יותר זה התוצאה על הלוח, 8 הפרש למכבי, עם בריחה של מכבי בדקות האחרונות. פסטון עושה זיווג של שטראובר. גם חוטף שם איזה נעל בפנים תוך כדי כך. שרפ הולך לשלוש, הפעם זה בחוץ.
צעדים. לא צעדים, לא חסימה, אלא האפרה, ואת זה השחקנים שמכבי לא מוכנים לקבל. בוא נראה אם אכן היו כאן צעדים לפני העלייה. בוריסיס עשה איזה צעד מיותר, השופטים לא ראו, ואיכשהו קלטו את בסטון, אם אני לא טועה. עוד מבט אל הזינוק של בסטון שמביא את הכדור למכבי במהלך הקודם. על הקו עומד מספר 14, בוריסיס, שלקח לפני שנתיים מדליית זהב עבור נבחרת יוון עד גיל 20 באליפות אירופה. בסטון יושב עם שתי עבירות. אנחנו רוצים להזכיר לכם שאתם בוחרים את השחקן המצטיין, שוב מספר הטלפון על המסך, ואתם בוחרים את השחקן המצטיין. מכבי מובילה 6 הפרש כאן באתונה נגד האק. צ'אס, אוי איזה יופי, פעם הקודמת זה היה בסטון ועכשיו זהו פארקר. שרס לוהט כאן עם 7 אסיסטים. פיילי מוליך את הכדור לאייק אתונה. אנטיץ' מתייצב מחוץ הקו ומשתתף בחגיגה של הקבוצה שלו מחוץ הקשת. בויצ'יץ' והיה תומאס, למי שלא זוכר. פיילי, הזריקה הזאת הייתה של ניקולאידיס, והשופטים חורקים גם טכנית למאמן. וכל זה על כך שהכדור עבר, עבר, לא? במוניטור שלך לא, אני חושב שאצלי כן. שרס עם הנקודה העשירית שלו הערב. עוד אחת ששרס מהקו, מכבי ב-49, 42 והכדור יהיה שלה. בויצ'יץ', טוב מאוד לתומאס, תומאס נחסם. הפעם לא שוקים לעבירה, אבל משאירים את הכדור בידיים של מכבי. ופיני מתאמץ על חוסר החדות של תומאס פעמיים, והוא זורק אותו לספסל ומכניס את גרין. בויצ'יץ'. שרס חייב לשחרר מהר את הכדור, אמרנו, הגבוהים יוצאים וסוגרים לך את קו התנועה, והנה נולד מזה איבוד כדור. הסעיף, הסעיף עולה לקובץ פה. זה לא לעניין אגב שרובם יושבים פה על הכתפיים שלנו. הנה ביילי. עוד 3 נקודות, 58% מהקו יש להם. שרס מתייצב מחוץ הקו. רוסיס לוקח, רוסיס יותר נכון לוקח את הריבון בלי הפרעה. היוונים מורידים את ההפרש, זה רק 4. ניקולאידיס. עכשיו פארקר. שרס, פארקר. אבל גרין נלחם שם על הכדור ונופל בסופו של דבר. העבירה של פארקר. פארקר עם עבירה השנייה. פארקר היה צריך לקחת, אתה יודע מה, בדרך כלל אוהב את האטרקטיבי, אבל יכל לפה להוציא לפחות עבירה אם הוא היה הולך לצד הקרוב ולא מחפש להתחמק, ובצד שני שרקו לו את העבירה השנייה. פארקר יורד ובורשטיין חוזר. אנחנו 3:20 בסוף המחצית הראשונה, מכבי ביתרון 4.
זה שמוליך את הכדור הוא קוראטי, שקוראים לו דבור קוס, מספר 8. הבטחת לי שאייק ירביצו מכות מתחת לסל, במקרה הזה השופטים שורקים למכה של יניב גרין. קבית קבצה פנימה בעזרה לגרין, עבירה רביעית קבוצתית, אבל בכל זאת שופטים טוענים שזה היה בניסיון זריקה לסל. אנטיץ' על הקו. הכדור שלו הולך החוצה. עכשיו אנטיץ' ילך אל מה שיהיה בסך הכל הזריקה השלישית שלו כל העונה מהקו. עד עכשיו אף אחת לא נכנסה. גם לא זאת. אולי עכשיו יסמנו אותו. 0-3 בחמישה משחקים ביורוליג. זאת הסטטיסטיקה שלו. עבירת תוקף. עכשיו אף אחד בקהל לא בא בטענות. השריקה היא של השופט האוקראיני שולגה. קוצ'יץ' אומר לו, לא זזתי בחסימה, מה אתה רוצה ממני בדיוק? עמדתי צמוד לגוף, לא נעתי אפילו חצי שנייה, אבל האוקראיני רע. הוא אומר, רשמתי, תודה רבה לך על תשומת הלב. בדרך כלל צריך להיזהר מהמספר 5 הזה, ניקולאידיס. לפני 4 שנים הוא בעט בראש של קומג'יס במשחק של פאוק נגד מכבי. עכשיו הוא ילך לקו. מכבי צוברת הרבה עבירות. יש למכבי כבר 6 שחקנים עם 2 עבירות ובורשטיין עם 1. על הקו ניקולאידיס, לא שיחק במשחק האחרון נגד וילרבן. הוא גם לא יזרוק את הזריקות האלה משום שהשופט הספרדי ירווילו מבקש שבורוסיס הוא זה שיזרוק. הצפה של אייק אתונה מהקו הוא 60% הערב, פחות מהממוצע העונתי שלה שעומד על 75%. שרפ עם רצח בעיניים נכנס ועושה את הנקודות שלו. שרפ כבר עם 9 נקודות. שרפ קולע בממוצע בשני משחקי הבית רק 5 נקודות, בשני משחקי החוץ עד הערב הוא קלע 13.5 ויש לו כבר 9 הערב. אבל מה לעשות שהחבר'ה אלה בצהוב, אייק אתונה, ממשיכים לצלוף ללא רחמים מחוץ הקשת. רוצ'יץ' מוצא מצוין את שרפ, שיודע מה זה לצוף מחוץ הקשת. הפעם הוא בפנים, וזה עושה 2 נקודות אמנם, אבל גם זה נחשב. ולשרפ שוב יש דאבל פיגרס במשחק חוץ עם 11 נקודות. ביילי מכניס את הכדור ובא לקבל אותו בחזרה כדי לעלות ל3. הפעם זה בחוץ, וגרין לוקח את הכדור החוזר. 53-49, דקה 40 בסיום המחצית הראשונה. בורשטיין נכנס, בורשטיין מנסה, 2 נקודות, ועבירה. פעולה נהדרת של טל, קצת מזכיר בקטע הזה את ברדליף. קודם כל אתה מעלה את הגוף שלך, אתה סוחט את העבירה, אתה יוצר מגע, ואז אתה משחרר את הכדור. נכנס, מה טוב. רוסיס עבירה ראשונה. בורשטיין עושה את הנקודה הרביעית שלו הערב. שני משחקי החוץ הקודמים של מכבי הסתיימו בשתי נקודות בלבד של בורשטיין, שאותן הוא עשה בקובנה. הוא לא עשה שום דבר בוילרבן, אבל הערב יש לו כבר 4. למכבי יש 7 והכדור שלה. יש הבזקים בהגנה של מכבי תל אביב כמו עכשיו, הפריסה, אין מרחקים גדולים בין שחקן לשני, יוצאים מהר לביילי בפינה, כי אייק זה קבוצה שהיא שומרת אזורית, היא יודעת להתקיף מולה. רוצ'יץ' הולך ל3. התעקש כל משחק להחטיא את הכדורים האלה. לא, דווקא הייתה לו איזה כליה מוצלחת במשחק האחרון.
אנטיץ'. נו, מה אתם אומרים על זה? מה אתם אומרים על זה? הם זורקים 8, 14, 16 פעמים הם זרקו במחצית הזאת בינתיים מחוץ הקשת, ויש להם 56%. רושטיין מקבל מרפק בפנים, אבל הכדור נשאר של מכבי, ושארפ, יואו! דרק שארפ, 3-5 מחוץ הקשת, הקלה המוביל במכבי עם 14 נקודות הערב. לא כל יום ראשון לציון. העברה הזאת של גרין או של וויצ'יץ'? וויצ'יץ', שלישית. אין, וויצ'יץ' לא שומר טוב מקודם אנטיץ', אתה יודע, שאל אותו, אתה רוצה שלשה בראש, בוא, תן לי להוריד כדור, וזה אל תיגש אליי, עד שהוא ניגש אליו, הוא קיבל את השלשה על הראש. עוד פעם, פה הוא לא יצא נכון לבן שניים של היוונים, חזר לו בזמן, ו... היוונים מאנישים, אמרת קבוצה של 67, עושה נגד מכבי כמעט 56, מה זה עושה? קולת כמעט 54 נקודות בחצי, זה אומר לך שההגנה של מכבי, גם יגידו שהיה יותר פוזיישן, שמוזיישן, כל זאת תקבל 54 נקודות בקבוצה שלא עושה 70, זה ים בנקודות. ים בנקודות, ועוד שתיים מהקו ראשונות העונה של אנטיץ'. הרבה קרח נשבר כאן, מכבי בחמש הפרש. גרין צריך לסיים את זה בנקודות והוא עושה את זה. השעון הולך להיגמר, היוונים ירוצו ויזרקו רחוק מדי, מאוחר מדי, המחצית הראשונה מסתיימת. קבוצת ההתקפה הטובה ביותר ביורוליג מכבי תל אביב, תוקעת 61 נקודות כאן במחצית אחת מול אייק, אבל ההגנה של מכבי, שהיא בלשון המעטה לא בין הטובות באירופה, חוטפת 50. של מכבי תל אביב אחרי 5-7 שניות מתפרקת. מצד שני, משחק ההתקפה של מכבי תל אביב, אתה יודע מה, תענוג לעיניים, 80% משתי נקודות, בחירת קליעות נהדרת, מיעוט של עיבודי כדור, 15 אסיסטים במחצית, זה המון, אתה מוליד, רואה את המשחק הקבוצתי של מכבי, אולי עוד פעם, 3-4 דקות טובות בהגנה, אבל זה לא זה מבחינת משחק הגנה של מכבי. מחצית, 7 הפרש למכבי, וכאן באתונה, נלטת השידור, אליסר ורמי בית, וגם את השידור לאולפן. שרס לפארקר. פארקר, ה-MVP בארבעת המחזורים הראשונים של היורוליגה עונה, בינתיים, עם 6 נקודות. בלבד. אחרי ארבעת המחזורים הראשונים, פארקר מדורג במקום השני בין קולי הנקודות אחרי אליס מפרנקפורט. אבל כאמור יש לו רק 6 הערב. כבר ראינו משחקים שבהם פארקר פתח את המבעירים שלו במחצית השנייה. בינתיים בסטון מחטיא. וריבאונד של היוונים. ניקולאידיס. ביילי רוצה את הכדור, ניקולאידיס מחפש את סיסיס. צריך לזרוק כבר, והם לא זורקים. ונגמר להם השעון. בכל מקרה, הכדור של מכבי, וויצ'יץ' נכנס ועושה טוב מאוד את שתי הנקודות שלו שמקפיצות אותו ל-12, יש לו 5-6 לוויצ'יץ'. מתחום שתי הנקודות. כדור נהדר של שרס, זרק את כל... האסיסט השמיני שלו הערב. זרק את כולם לכיוון, עשה כאילו מוסר לבסטון, והוריד כדור נפלא לוויצ'יץ'. פיני התכוון להוציא את בסטון, ועכשיו הוא מוציא את וויצ'יץ'. ואפרופו להשתמש בספסל, יש שני שחקנים שלא ראו שנייה אחת פרקט הערב. תזכור מה הוא אמר אחרי המשחק עם ראשון. תשימו לב מי היה על המגרש בדקות האחרונות, לכן קומטוס ואלפרין וגם גור משלמים איזה שמחיר, אבל איש שאינו יודע לשאול היה אומר, תגיד, במי אימן בדקות האחרונות? נקודות של אנטיץ' שמעלה את המאזן שלו ל-10. עם המסה שלו, מצליח לנער את שני השומרים, אבל המסירה שלו לא טובה. זיסיס עולה,
וכדור ההמשך מצוין של ביילי. טעות הזאת של גרינגה נראית עלינו, יכול להיות שמכבי תל אביב תעבור עכשיו להרכב נמוך. הנה עבירה של בסטון, ובסטון עבירה רביעית של בסטון. בסטון יורד ותומאס עולה. ניקולאידיס. זיסיס. לוליס נכנס פנימה ומכניס מתחת לסל לאנטיץ'. הכדור של אנטיץ' נכנס. ריצה של 6-2 של היוונים עם פתיחת המחצית השנייה, וההפרש של מכבי יורד ל-3. הנה קומטוס. רושטיין מוציא לקומטוס, קומטוס הולך ל-3, ופיני מקבל מקומטוס על הנגיעה הראשונה שלו את התוצרת בדמות שלשה. נגד ראשון לציון, קומטוס רק 6 פעמים מהשדה ויצא עם 0, ובניסיון הראשון שלו כאן הערב באתונה הוא עושה את השלשה. היוונים מאבדים כדור, אין כאן עבירה של מכבי. בורשטיין מוליך את הכחולים של מכבי. קומטוס בא לקבל. פארקר מנסה ללכת בין שניים, יש כאן עבירה של ביילי, לא, של אנטיץ'. אראה לך את הרגיל הזה, את הווירטואוזיות של פארקר, לעבור בין שני שחקנים, יוצאים מזה עבירה, ראינו את זה מווילרבן, הוא גם מסיים בדנק. שלישית של אנטיץ'. פארקר מקבל את הכדור, מנסה להיכנס פנימה, מוציא החוצה לשארס, שארס ל3, לא טוב, אנטיץ' לוקח את הריבאונד. ניקולאידיס, זיסיס, מפחד לזרוק מ3, משום שהמאזן שלו ביורוליג הוא 0-12 עד עכשיו. אנטיץ' לעומת זאת הערב כבר עם 3-4 מחוץ לקשר. האק שומרת שוב על מרחק של 3 נקודות בלבד ממכבי. שרס, קומטוס, בורשטיין, מכניס טוב מאוד מתחת לסל לקומטוס. יופי של אסיס, בורשטיין. יש כאן התקוטטות בין קומטוס לבין ניקולאידיס, ואנטיץ', גם הקהל כמובן מזכה את קומטוס בהרבה כללות. להזכיר לכם, קומטוס שיחק באריס סלוניקי בעונה שעברה, כאן מדובר באייק אתונה. לא אוהבים פה אחד את השני. מרגע שקומטוס עלה על הפרקט, אנחנו, אלי, אני ואתה התחלנו ללמוד הרבה כללות ביוונית. אבל קומטוס עושה את שלו, מכבי ביתרון 5 שוב. עכשיו יש שם הדחיפה של פארקר, אין, לא של פארקר, של תומאס, ותראו את הדבר הזה שפארקר מקבל משארס, ותראו את הבומבה הזאת שפארקר מקבל מניקולאידיס, ופארקר מבליג שלא להכניס לניקולאידיס בתמורה, ובמקום זה הוא הולך ומתלונן בפני השופט. אמרנו שניקולאידיס הוא פרא אדם לא קטן, והוא מרביץ פה לא מעט לשחקנים של מכבי. הוא עולה לו, הוא ממש עלה להוריד לו פרצוף, לרדת עם הראש שלו למטה. פיני רוצה עבירה מכוונת, לא מקבל. פארקר על הקו. פארקר בשעה טובה מגיע לנקודה השביעית שלו הערב. עוד ניסיון אחד של פארקר. עוד ניסיון אחד יהיה לו. אנחנו רוצים להזכיר לכם, שחקן מצטיין, מספר הטלפון על המסך. אתם בוחרים את השחקן המצטיין של הערב, הטוב ביותר במכבי אגב במחצית הראשונה, דרק שרפ בינתיים על הספסל. שרפ סיים את המחצית הזאת עם 14 נקודות. זיסיס, ניקולאידיס, הנה פארקר מחזיר לו, לא ביד על הפרצוף אלא ביד על הכדור.
שרס. טוב מאוד לתומאס, יש כאן עבירה על תומאס. שמע, רמי, מכבי צולחת דקות שיכולות להיות דקות מאוד קשות, עם ניסיון חדש ומעניין, תומאס וקומטוס. פיני טען, אני חושב, נגד ראשון, וגם לפעמים קומטוס דרוש למכבי אולי יותר כארבע, גם בליגה נגד כל הקבוצות הגמדים שבאות נגד מכבי ומתישות אותה, וגם לאירופה הוא יכול להפתיע יותר כארבע, שחקנים גבוהים לא יוצאים אליו, ואז הוא יכול להניש אותם משלוש, וגם תנועה די סבירה ללא כדור. שני המשחקים האחרונים ביורוליג, תומאס נתן את התרומה שלו עם שש נקודות נגד וילרבן ושבע נגד פזרו. הוא עושה את השתיים הראשונות שלו הערב מהקו ומקפיץ את מכבי שוב לתשע הפרש. ביילי. איסיס רוצה את הכדור בחוץ, ביילי נכנס עם כל הכוח פנימה, אין סל, אבל יש עבירה. ביילי שיחק בעונה שעברה עם קומטוס באריס. ביילי. מאבק שם על הריבאונד. פארקר לא מצליח לקחת את זה. ותומאס עושה את העבירה על הענק הזה, בורסיס. 2-10. אנחנו דיברנו רמי גם במחצית. יש רק ארבעה עיבודי כדור לאייק. קבוצה שמאבדת 13 בממוצע במשחק. ההגנה של מכבי תל אביב מבוססת על אחוזי קליעה, אז הקצב של אייק נרגע ברבע הזה, סביבות 10 נקודות בחמש הדקות הראשונות. הקדמנו קצת את המאוחר, אבל בכל זאת, קצת, אתה יודע, הגנה שקצת תהיה תמנה יותר, תהיה הגנה קצת יותר קריאטיבית, תנסה לחטוף פה ושם כמה כדורים, תעזור למכבי תל אביב להשיג קצת יותר שקט לקראת הסוף. בורוסיס נאמן לממוצע שלו השנה, שזה 50% מהקו, זה גם בדיוק מה שיש לו הערב. שרס, בורשטיין, בורשטיין. שרס מקפיץ את השום, לא, זהו קומטוס כמובן. ככה זה כשהשופט עומד בקו הראייה שלך ומסיר את השחקן, אפילו שרס יכול להפוך בקומטוס, וההפך. גג נהדר של פארקר, הטעות של קומטוס זה שהוא משתמש רק בכדרור אחד כדי אולי לשפר איזה זווית קליעה, יכול לקחת את כל הכדרור עד הסל, יש להם חמש עבירות קבוצתיות כבר, שופטים פה מקפידים, יכול להוציא עבירה וללכת לקו. שמונה הפרש למכבי. פארקר עם העבירה. השלישית של פארקר. עבירה טכנית נגד פיני. תשמע, לא היה חסר הרבה שגם פארקר היה מקבל אחרי התגובה שלו. אבל עכשיו זהו פיני שמקבל. אנחנו יכולים לנחש לפי השפתיים של פיני. אתה זוכר את... מה הוא אמר לשופט. ההיסטוריה שלו עם ברזאוסקס. או-או. הולכת עד ימי סלוניקי 2000, מה שהוא אמר עליו אחרי זה, אתה זוכר? מרצדס מחכה לו מתחת לבניין בליטה. אני רק יודע איזה כללה הוא סינן... אבל היה כבר שולם אז. מבין שפתיו עכשיו, אם יכולת לקרוא את... שעה מוקדמת, יש עוד הרבה ילדים שרואים את השידור, אנחנו לא נצטט, אבל מי שראה ראה. האק מורידה לשש הפרש. עכשיו כבר לחמש. אציס ימשיך לעמוד על הקו. הנקודה האחרונה אגב הייתה הנקודה ה-600 של חציס ביורוליג. ארבע הפרש והכדור של היוונים. אם חיכינו לרגע שמכבי תברח קצת, פתאום אנחנו מקבלים משחק צמוד הרבה בגלל הטכנית. חציס עם השלושה. חבר'ה, זה משחק של נקודה אחת. 72, 71. שבע נקודות בהתקפה לאייק. חציס עם חמש משבע משלוש.
תומאס סוחט את העבירה ממספר 16 צארס. בינתיים זה 17-11 לאה-אק מאז פתיחת המחצית השנייה. תומאס שכבר עשה 2 מהקו הולך לעוד 2. ב-71 למכבי. ציסיס נכנס ועושה את הנקודות לארי, ושוב חוזר לנקודה אחת. שרס 74-73, שרס הולך לשלוש נקודות ופוגע מצוין. שרס עם 14 נקודות, הוא בא לעזרתה של מכבי בדיוק בשנייה שהיא צריכה אותו. זיסיס ציארס, זיסיס מכניס מצוין, שתי נקודות ועבירה של תומאס. האק לא מניחה למכבי והיא יכולה שוב לראות אותה ממרחק של נקודה אחת. כל אחד צועק שם בהגנה של מכבי על השני, על החוסר תאום. שרס צועק על וויצ'יץ', מה, לא צריך לקפוץ שני שחקנים על זיסי. זיסיס כבר עם 11 אסיסטים, רכז פשוט נהדר, לא מאיים מספיק לסל, עד עכשיו רק עם 4 נקודות, אבל מפעיל יפה את החברים שלו. וחוסר תיאום בהגנה של מכבי תל אביב פשוט משווע. תשמע, קבוצה היא כבר מעבר לממוצע, ואנחנו 13 דקות לסוף. 77-76 זו התוצאה. שרפ לפארקר, בויצ'יץ' נס על בורוסיס שלא מניח לו, לא מניח לו, ומכבי מאבד את כדור. שרס לא מצליח לחטוף את זה, אבל בויצ'יץ' שם את היד והכדור יישאר של היוונים. זיסיס כנראה מחפש לעשות 20 אסיסטים, הוא היה חייב לגמור את זה בלייאפ קל עם יד שמאל. טיפס פה את המסירה. מה זה, עברת תוקף? ביילי עם עבירה שלישית. שבעים ושבע, שבעים ושש, משחק של נקודה אחת. עדיין לזכותה של מכבי. פארקר מוליך את ההתקפה של הכחולים. ועושה את שתי הנקודות עם הכניסה הזו. זיסיס. פאציס. זיסיס. בינתיים הוא לא מצליח לרשום את האסיסט ה-12 שלו. יש כאן עבירה של בורוסיס. פויצ'יץ' ילך לקו, אייק מעבר לארבע עבירות קבוצתיות, ואייק יכולה רק... הנה, משום מה לוקח טיימאוט, למרות שמכבי במומנטום. אייק פספסה מומנטום עדיף. בויצ'יץ' עם יד רעה מאוד מהקו הערב, 2-6, לא מצליח להגדיל את הפער של מכבי, שנשאר 3 הפרש, 79-76. האג'יס. צעדים של טירס, איך אתה קורא לו? צארס. צארס. בפיוט היוונית זה נראה כמו טירס. אז לפחות הקבוצה היוונית מתחילה להיראות לקבוצה, דומה לקבוצה היוונית מבחינת עיבודי הכדור. הנה עבירה של בורוסיס על פארקר. אני
מאמן היווני הבין שטעה שהוציא את אנטיץ', אנטיץ' עם שלוש עבירות אמנם, אבל הוא עשה הרבה בלגן למכבי כי הוא עומד בחוץ וקולע שלשות ומפר שם את כל האיזון בהגנה של מכבי. עכשיו עם שני שחקני פנים, קל יותר להיצמד לשחקנים ולתת לגבוהים של אייק להתנהל עם הכדור מחוץ להרחבה. זה הוליד את הצעדים של הפעם הקודמת. פארקר עולה ל-12 נקודות, מכבי עולה ל-81, 76. זיסיס. חציס. זה הכדור שלו בפנים. חציס עם 25 נקודות במשחק הזה. הכדור הזה של שרפ הולך לשום מקום. ניקוס חציס, שקלה בסך הכל 9 נקודות בשלושת המשחקים הראשונים ביורוליג, עשה 27 נגד וילרבן ו-25 הערב. הבחור מתעורר, יחד איתו מתעוררת כל הקבוצה. עכשיו ניקולאידיס מכניס כדור מצוין לגבוה, שעד שאני אגיד את השם שלו, ישים את הכדור בפנים, או לשם שינוי יחתי, ויעשה גם עבירה. קוראים לו גליניה דקיס. הוא מתנסה לגובה של 2.15. אתה שואל אותי, הייתה עבירה של תומאס? היו שתי עבירות של תומאס, אבל ככה זה, שאתה עושה לפעמים עבירות, אז לפעמים שורקים, לפעמים לא שורקים, ולפחות תומאס מראה אגרסיביות בהגנה, מה שלא ראינו מבויצ'יץ'. עכשיו יש לשופט ברזאבקס גם איזה עניין קטן עם המאמן מהצד השני. עם קצירקיס? לא, קציקריס. וויצ'יץ' חוזר לעצמו קצת מהקו. וויצ'יץ' יש כבר 13 נקודות הערב. עכשיו 14. מכבי בחמש הפרש. ניקולאידיס. זיסיס. חציס. נו, חבר'ה לא זורקים. זיסיס זורק ולא פוגע. והכדור נופל לידיים של בורשטיין. פארקר. וויצ'יץ' מוצא את תומאס מצוין מתחת לסל, הפעם אין עבירה על תומאס, יש שתי נקודות שלו. הראשונות של תומאס מהשדה אחרי 4 מוצחות מהקו. אסיסט חמישי כבר של ניקולה וויצ'יץ', שיודע להפעיל גבוה שני בצורה נפלאה. חיתוך טוב של תומאס, ההגנה של מכבי דייב קצת יכולה יותר להסתדר כי ביילי בחוץ והם משאירים את ניקולאידיס וזיסיס חופשיים. אנטיץ' לא פוגע למכבי, יש זמן, 7 שניות לעשות התקפה. וללכת עם עוד נקודות לחדרי ההלבשה, או יותר נקודות שבין הרבעים, אבל זה לא יקרה, וזה נגמר 85-78. אנחנו מיד חוזרים אליכם אחרי התשדיר. דקות, להביא את הלחץ של דרך שרפ שיוצר אותו בתחילת רבע, וגם אם אתה מבצע עבירות תוך כדי הלחץ, אז הם לא הולכים עוד לקו. היוונים קצת התיישרו, יש להם כבר 10 עיבודי כדור, ואף גם אחוזים שלהם אחוזים שלהם משלוש עדיין גבוהים, אבל רק 2-4 ברבע הזה, כל עוד ביילי בחוץ. ביילי עכשיו חוזר עם השלוש עבירות שלו. אם מכבי תוציא אותו בעבירה רביעית, יהיה לה יותר קל מבחינת מצבת שחקני החוץ. חציס צריך להוביל אותו קצת יותר שמאלה, ללכת עם יד לפנים שלו לקליעה, כדי שלא יגיע לעמדות קליעה, כי הוא, אנטיץ' וביילי, זה המשולש הקטלני עבור מכבי, ושלושתם על המגרש. 7 הפרש למכבי, יוצאים לרבע הרביעי. כדור אצל זיסיס, שיכול לשבור שיא יורוליג. שימו לב, יש לו 11 אסיסטים. השיא הוא 14 אסיסטים במשחק אחד של פיוס אדני מבנטון. אוליס הולך אל הקו.
תומאס מאפשר ללוליס לקבל את הכדור, ולוליס יש לו תנועה טובה עם הגב לסל. המון ניסיון בכדורסל האירופי, אנחנו זוכרים אותו מאולקר לפני כמה שנים. זה מסוג הדברים, ברגע שלוליס על המגרש שתומאס צריך להימנע. בינתיים בסטון יהיה על הספסל עם ארבע עבירות, כי לוליס מסוגל גם להוציא לו את החמישית. לוליס אגב הוא אחד מה... עזוב, רציתי להגיד משהו לעונשין שלו, בסדר. בסדר, החטיא. 85-79 מכבי, פארקר עם הכדור. מה קורה לוויצ'יץ', שריר. בסדר, נמתח לו השריר, חבר'ה בקהל, זה לא אומר שצריכים כלל, הוא בחור טוב, וויצ'יץ'. גם תל אביב לא יכולה לשחק עם ארבעה שחקנים. מה קורה? הנה בסטון בא כדי להצטרף. איזה להגביר את התחרותיות ביורוליג, שר עם ארבעה. אף אחד לא צוחק על הספסל של מכבי עכשיו, תאמין לי. וויצ'יץ' עם הרבה מאוד כאבים, שם את הידיים על הפרצוף ונענק בכאבים. החבר'ה שם מטפלים בו, שרס מוליך, ונותן את זה לבסטון, בורשטיין. חפש ומוצא את תומאס, שעושה את הנקודות. תומאס עם שמונה. ומכבי עם שמונה, 87-79. ביילי. הציס מוריד החוצה לביילי, היה מופתע מאוד מהמסירה הזאת. ושלוש שניות של לוליס, לוליס בכלל רדום מאוד היום, שבע נקודות, רק שני ריבאונד. לוליס בכלל צריך, אתה יודע, לקנות איזה מתחן שם, הוא חונה וחונה וחונה. יש לו חופשי חודשי. פארקר נכנס, זה לא עבירת תוקף, ובורשטיין יפה מאוד מוציא את הכדור, מרחף אל הסל, נופל על הגב, בסטון נותן את המכה הכי חזקה שהטבעת הזאת כאן על הסל הזה חטפה אי פעם בהיסטוריה. מכבי חוטפת היום מכות, הפעם זה בורשטיין שנפל, אבל הוא בסדר. אבל בסטון יכל, אתה יודע, ממש לנחות עליו לא טוב, ואתה יודע, זה לא משנה לבסטון, הוא עולה לדנק ולא משנה מה יהיה מתחת לסל. תראה, בורשטיין פה נוחת, היה צריך דווקא להוריד כדור, למרות שהחוק החדש, תראה, והוא נוחת, יכל לנחות גם על הראש של בורשטיין, למרות שהחוק החדש מאפשר, הקשת הקטנה הזאת, לא ישרקו לעבירת תוקף, אבל בכל זאת קשה לעשות סלים על הנפילים האלה. בסטון עם הנקודה 13, דרך אגב, יש לו הערב 6 מ-7 משתי נקודות, וזה המשך מצוין ליד הטובה שלו משתי נקודות במשחק נגד פזרו. שם הוא עשה 9 מ-12. מכבי ב-10 הפרש. 8.50 לסוף המשחק הזה. דיסיס, עבירה של בורשטיין. עבירה שנייה בסך הכל של בורשטיין. בורשטיין בורח מהחסימה של בוריסיס, נפתח לו שם חלון, עובר מלמעלה, אבל זיסיס יש לו צעד ראשון די מהיר, מסוכן, הוא יכול לעבור וליצור מצבי קליעה לאחרים. בעמדות האלה אולי שווה חצי מטר. לוליס, עם הנקודות ועם העבירה. יותר מדי פעמים מצבים של סל ועבירה שמכבי תל אביב מקבלת. אם אתה מבצע עבירה, תבצע אותה כבר בדרך במצב ששחקן כבר לא יוכל לזרוק לסל, ואם הוא כבר במצב של קרס סל, עזוב אותו. לוליס עושה את שלו מהקו. שבע למכבי, תומאס עם העבירה הרביעית. בורשטיין. בסטון לא קולע. דיסיס.
זיסיס וחציס הם השניים הזריזים האלה שעושים את המהומות. זיסיס מנסה משלוש ופוגע. שוב היוונים חוזרים למשחק. 85 אק, 89 מכבי. השחקן שלא קלה השלשה עד היום, דווקא נגד מכבי קלט השלשה. השלשה הראשונה שלו אחרי 14 ניסיונות עקרים מתחילת העונה. אם כי בליגה הוא עושה 40 ומשהו אחוזים מהשלוש. והנה מכבי מחטיאה, ולא יהיה לנו שנייה אחת של שקט במשחק הזה. 7.5 דקות לסיום, 4 הפרש למכבי. הכדור של היוונים, סיסיס. עכשיו זהו תורו של בורוסיס להחתים משלוש. פארקר, שרס לשלוש, וזה טוב. שרס עם 17 נקודות, ושימו לב, עם 999 נקודות מאז הוא החל לשחק ביורוליג. ומכבי שוב בורחת לשבע, זה היה סל חשוב מאוד של שרס. הנה תומאס עם החמישית שלו. תומאס יוצא. איפה וויצ'יץ' בכלל? וויצ'יץ' לא נראה לי שהוא יכול לחזור. כן, אני רואה שהוא יושב שם, עדיין מתפתל מכאבים. אבל פיני יכל עכשיו להכניס את... טוב, הוא מעדיף שגרין לא ייכנס אל המצב שקומטוס בחר ואנטיץ' משחק בחוץ, אז שהוא יצא אליו ולא לשחק עם שני גבוהים. לא לצאת מתחת לסל. עבירה של חמישית של בסטון, גם לבסטון זוהי חמישית. היוונים משחקים חכם, הם משחקים פנימה, הם יודעים שההגנה של מכבי תל אביב לא תתכווץ. עוד עבירה טכנית. עוד עבירה טכנית, לבסטון שבעט בשלט הפרסומת. אין הנחות אצל השופט הספרדי רביאלו. בסטון בחמש עבירות, תומאס בחמש עבירות, וויצ'יץ' כמו שזה נראה כרגע מחוץ למשחק. וזה הרגע של יניב גרין חוזר. בסטון יורד אחרי 14 נקודות. מכבי תשחק עכשיו עם שרפ, שרס, קומטוס, גרין ובורשטיין. בורשטיין קורא אליו את ארבעת החברים שלו לאיזושהי התוועדות קצרה. לא ליסע לקו. יוריד ל-92, 86. לוליס עם 5-6 מהעונשין. הכדור הזה הולך החוצה. כן, 4 זריקות עונשין ליוונים מאחר ועבירה של בסטון. ברגע שהוא צבר כבר 5 עבירות, זו עבירה נגד הספסל. ההפרש ממשיך לרדת, זה 92-87 עכשיו, חציס. יש 4 עכשיו למכבי, 6-41 לסיום המשחק. מכבי, להזכיר לכם, תצטרך להסתדר למשך המשחק הזה בלי בספון ובלי וויצ'יץ' שנפסע, ובלי תומאס כמובן. זיסיס עולה, חציס, כדור הזה בחוץ. מכבי עכשיו תלך לעזור גם לגרין, פחות צריך עזרה, אבל לקומטוס. פיני נתן איזה דקה מנוחה לפארקר, אבל הוא חייב אותו כי מכבי עם שניים, שלושה שחקנים שלא מי יודע מה עוזרים בריבון, וזו יכולה להיות בעיה של מכבי לקראת הסוף. שרס רוצה את האחריות, מקבל את הכדור, יש שם שריקה לעבירה של זיסיס. שלישית של זיסיס. שנייה קבוצתית של היוונים. ליוונים יש רק שחקן אחד עם 4 עבירות וזהו אנטיץ'. פארקר מקבל את הכדור. פארקר מנסה להיכנס לבד ולא עושה את הנקודות.
היוונים איכשהו מצילים את הכדור. 92-88 למכבי. האציס מחטיא. מי לוקח את הריבאונד? אנטיץ' מוציא את זה החוצה להאציס. יש שעון חדש. אנטיץ' מצצב מחוץ הקשת. והיוונים בדקות האלה זורקים רע מאוד. יש כאן עבירה של זיסיס על שרס. שרס מסמן לקומטוס, אני מתנצל, הייתי צריך לשחרר את הכדור בזמן, הקפצה אחת מיותרת שלו, ועבירה טובה של היוונים, סך הכל עבירה שלישית קבוצתית. הציקריס צועק על כולם, לאט, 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 תכניסו פנימה, והחבר'ה שלו מעדיפים להפציץ מבחוץ. 4 הפרש למכבי, 5:50 לסיום המשחק הזה. פארקר, שר, שרס. פארקר עם החדירה. עבירת תוקף של קומטוס. פארקר לוקח עליו זריקות קשות, זריקות שלא, הוא לא מתקרב איתם לטבעת, זריקות מהצד. קאבי צריכה ללכת יותר על בין שניים, אולי להביא את קומטוס כבין שניים לשרס, שרס בכושר כלייה טוב, כל עבירה של מכבי תל אביב, שולחת עכשיו את היוונים לקו. אנטיץ' עם 15 נקודות, 2-4 מהקו. ההפרש יורד ל3 בלבד. מכבי במהלך הרבע השלישי החזיקה כבר כמה פעמים ב10 הפרש, עכשיו יש לה רק 2. ויש עוד 5:36, ואני רוצה להזכיר לכם, אין בסטון, אין בויצ'יץ', אין תומאס. אבל יש פארקר. ושוב פארקר מנסה להיכנס, מוציא החוצה לשער, 3 נקודות, לא, אבל עבירה אנטיץ', חמישית שלו. אנטיץ' יוצא וקם מהספסל במקומו בורוסיס. לא בטוח שזה טוב. מה? לא בטוח שזה טוב למכבי שהבורוסיס הזה נכנס, כי הוא יוצר... לא, אני לא בטוח שנכנס, תכף נראה את זה. אחרי פסק הזמן הזה. למרות השלשה הזאת של פארקר, זה דקות אחרונות, אם יש אפשרות צריך ללכת פנימה. הנה פארקר הולך פנימה ומוציא לגרין. שרס הולך מבחוץ. טוב! שלשה של שרס, שהופך להיות בזה הרגע לשחקן השביעי בתולדות היורוליג, שעובר את 1,000 הנקודות, אבל מה שיותר חשוב, זה שמכבי שוב בהפרש סביר של 6 נקודות. אפרופו לוליס, אנחנו אשמים, איך שאמרנו שהוא נרדם על המגרש, הוא התעורר. אנחנו לוקחים אחריות, מספר 9 הוא חציס, עם הכדור לאי קטונה, נותן את הכדור לניקולאיטי שמנסה את מזלו ל3, החטאה, גרין עולה גבוה, ולוקח את הכדור, משאיר אותו לפארקר. איזה זריקה חסרת אחריות של ניקולאיטי, לוליס עמד שם מול שרס, היה יכול להכניס לו את הכדור פנימה, להוציא זה לפחות עבירה, ומצד שני העבירה הזאת שולחת את דרק לקו. שלישית. של ניקולאידיס. קרק שרפ עם 14 נקודות הערב, שאת כולנו קלה במחצית הראשונה. הולך אל הקו. עכשיו קולה את הנקודה המאה של מכבי, אבל מצד שני, זוהי אי קטונה, קבוצה עם ממוצע של 70 נקודות, ומגיעה הערב ל-92. יש לנו עוד 3:27. ביילי עם הכדור לאי קטונה, קומת הסלם. ביילי נכנס, איזה יופי של חסימה של גרין, אבל הכדור נשאר אצל היוונים. זיסיס, 2 נקודות, 2 שניות, לבאזר, ושוב גרין גבוה ולוקח את הריבה. ויש כאן עבירה. יניב גרין, שני מהלכים נהדרים עוצרים את ההתקפה, את שתי ההתקפות האלה של אי קטונה. גג גדול של יניב גרין, אבל בחירת החלטות, שמע, מאמן היוונים, הוא יכול, הוא בועט גם בניקולאידיס ובועט גם בעצמו. היוונים, מכבי עושה חילופים אוטומטיים, היא משאירה את שרס על גבוהים, והיוונים לוקחים את הפיתיון,
אבל לוקחים את הפתעות וממשיכים להפציץ משלוש. במקום לשחק פנימה למכבי תל אביב, קשה מאוד יהיה בפנים להסתדר בגלל החילופים האלה. לא משחקים למשל על ביילי ששרס שומר עליו שילך לסל. במקום זה חציס לוקח יותר מדי זריקות קשות, וגם הרכזים, אם זה מקודם ניקולאידיס ועכשיו זיסיס, לא רואים את זה. אין אפס, דרק שרט מהקו, אין אפס, מכבי כבר ב-10 הפרש, זה נותן לה קצת אוויר, 102-92. מכבי ממוצע של כמעט 101 נקודות ביורוליג, לא מאכזבת כמובן בהתקפה, אבל ההגנה, ההגנה, שרט נאלץ לעשות את העבירה הזאת כדי לעצור את לוליס. סוף סוף, למרות שקצת היה אפשר לשרוק לעבירת תוקף על בוריסי שהזיז את המרפק שם בחסימה, אבל הוא נע יפה פנימה, קיבל את הכדור אחרי 2-3 דקות. היוונים עושים את הפעולות הנכונות, אבל הם לא בזמן, במומנטום, כשהם הורידו לאחד, כשהורידו לשתיים, היו מבצעים אז את הפעולות הנכונות, הם היו בהחלט יכולים לעבור את מכבי. הריצה של מכבי עכשיו עם הנקודה הזאת של אולי שהיא 10-3. עוד ניסיון של לוליס. שרס עם הכדור למכבי. הוא נכנס לרשימה מחומדת של בראון, פורד, פוצ'קה, הולדן, בודירוגה וסקולה. שחקנים שקלו יותר מ-1,000 נקודות ביורוליג. תומטוס רחוק 100,000. אבל הכדור שלו, ונותן את זה לשרס. שרס הולך על לוליס. ולוליס תופס את הכדור מעבר לקו, זה יהיה של מכבי שוב. אבל רק לארבע שניות, מכבי עברה לשחק. פיני זוהם גם על ברזאוסקס וגם על השופט הספרדי, הייתה שם עבירה. היו שתי עבירות על שרס בדרך, שלא נשרקו. מכבי, אתה יודע, עברה מה שנקרא לשמור על הכדור. יש הרבה מספיק זמן, אם יש... רק האחרון שלו באתונה, בעונה שעברה נגד פנתנייקוס. אז היו לו 30 נקודות, אבל מה זה חשוב? הנה פארקר עושה עוד 3 נקודות ושלוח את מכבי. בוא נחכה קצת, אבל זה נראה כאילו מכבי הולכת אל ה-5-0 שלה. היו 4 שניות ותרגיל נהדר של מכבי תל אביב, הוציא את פארקר, שרס ראה אותו. צעדים? לא. שרס שמח כי רואה צעדים. לא, השופט הספרדי בא, טוען לעבירה, ואין מה לעשות. ברזאוסקס גם, אתה יודע, יש גם איזו שיטה של שופטים בכירים. בוא, אתה יודע, ניתן לשני השופטים האחרים, מה שנקרא, ללמוד תחת חסותנו. נותן להם לקחת הרבה שריקות, לפעמים משוללות כל דמיון אפילו. הנה התגובה של שרס, שחשב שהשריקה היא לטובתו. חציס עושה את הנקודה 28 שלו, יש לו 9 מ-9 מהקו. ניקולס חציס. לבטח אחד המשחקים הגדולים בקריירה שלו. 29 נקודות לחציס. 9 הפרש למכבי. שר, הולך את כל הדרך. אבל מחתים, גרין לא מצליח לקחת את הכדור, חוזר, וזהו חציס. שרף עם העבירה. וזוהי הרביעית של שרף. מכבי סתם השתוללו כאן, דרק שרף כנראה ב... כבר אחרי שהוא החטיא שם את הזריקה במהירות שהוא פיתח שם, למרות שהיה צריך איכשהו לנסות לסיים את זה עם לוח. עכשיו יכול להזניק את אייק למהלך של 4 נקודות. הוא משלם על זה, פיני כועס עליו ומוריד אותו לספסל. מה רוצה ממך היווני הזה שיושב פה מאחורינו וכל הזמן אני קורא לך? קאבי הולכת לחטוף 100 נקודות. פעם שנייה ברציפות. למכבי 2-0-5 לסיום המשחק. איך שנגמר המשחק, אנחנו איתכם צופי מבט. תשארו איתנו, יש כאן דרמה גדולה.
פארקר תוכן את ההגנה של אייק ומשום מאיזשהו מקום פארקר מגיע ל-20 נקודות. אמרנו לכם, יש משחקים שפארקר נכנס אליהם במחצית השנייה וזה אחד מהם. לוליס, שוב לוליס, קומטוס לא ממש רצה לגעת בו כדי למנוע ממנו ולהימנע אולי מהעבירה. הנה קומטוס מקבל את הכדור, 107-100, זוהי התוצאה. שערס יחזיק בכדור, יש לו דקה 22. 7 הפרש, דקה 22, כבר ראינו דברים מעולם. בוודאי, בוודאי, עם זריקה כזאת של שערס, עוד הכל יכול לקרות כאן. דקה 09, זיסיס עולה, מחתי, ריבאונד כחול. וכחול הערב זה מכבי תל אביב. בורשטיין. פיני רצה להיכנס למגרש רגע, עכשיו. כן. להרביץ לשרס, אמר לו לאט, לאט, קח את כל ה-24 שניות, תחזיק. אל תרוץ למהלך של מתפרצת, תן להם שהם יבצעו את העבירה. ואיכשהו, לא היה הוא כל כך בטוח שהייתה עבירה תוקף. הנה פיני ברוב הצבא ולוקח פסק זמן. אז הזריקה של שרס לשלוש נקודות. הולידה התקפה של אק. ועכשיו העבירת התוקף. זיסיס לא ישבור כנראה את שיא האסיסטים הערב, יש לו רק 12. חציס תופס את הסל משלוש נקודות ומוצא אותו. 103-107, 46 שניות. הצהובים של אייק לוחצים על הכחולים של מכבי תל אביב. בורשטיין מוציא את הכדור לדרק שער. שער מחפש את בורשטיין, מוצא את פארקר, פארקר עובר את החצי, על ביילי, מחזיק את הכדור, יש עוד 36 שניות, יש עוד 12 שניות על שעון הזריקות. פארקר עדיין עם הכדור, בא לקבל את החסימה מגרין, קומטוס, שתי שניות לזרוק, יש שם עבירה. העבירה על קומטוס, העבירה היא של לוליס. שעון נעצר על 23.5, קומטוס ילך אל הקו. בעונה שעברה במדי אריס, קומטוס שיחק שלוש פעמים נגד אייק אתונה. בפעם היחידה שאריס ניצחה, קומטוס קלה 29 נקודות ולקח 10 כדורים חוזרים. הוא היה הרבה פחות טוב שני מפגשי הפלייאוף של שתי הקבוצות האלה, אבל הערב קומטוס תורם את התרומה שלו, מעלה את מכבי לחמש הפרש. ואם הוא יקלע את הכדור הזה, מכבי תהיה רחוקה מרחק שתי שלשות מהאי קטונה. 109-103. זיסיס. איך הוא לבד? איך הוא לבד? והנה השלושה הראשונה שאייק צריכה, זה 109-106, וזה 17 שניות לסיום. פארקר סוחט את העבירה ממספר 15, מטובי ביילי. תגיד, לא נמאס למכבי לקבל כל כך הרבה נקודות בארבעה ימים? 211 נקודות אני סופר. היה לך ברור שהכידור ילך לחציס, נכון? 37 נקודות, דיקסון 34, 37 של חציס. אתה יודע שיש שחקני מטרה בדקות האחרונות, אתה דואג שהם לא יקבלו את הכדור. אגב, חציס עם 37 נקודות, שיא הנקודות במשחק אחד ביורוליג הוא 41. חציס לא ישבור את השיא הזה הערב, יש עוד 14 שניות, ומכבי צריכה את הכדור הזה של שרפ מהקו בפנים, אם לא... למה לא? כן, 110, 106, לחץ של מכבי, זיסיס עם הכדור. שרס נותן לו לעשות את הנקודות, זה שתי נקודות והשעון עוצר על 10 שניות, 110, 108, היוונים רוצים פסק זמן. ומקבלים אותו. 110-108, זוהי התוצאה. המספרים, הסטטיסטיקות, זה כבר לא חשוב. מה שחשוב זה אם מכבי תצליח לנצל את 10 השניות האלה, בעיקר כדי לא לספוג. עבירה של ניקולאידיס על שרס, שתשלח את שרס אל הקו. ואתם יודעים ששרס
זה הקלה מספר אחד בכל הזמנים ביורוליג. ואם הוא לא מחטיא את שתי ההזדמנויות שלו עכשיו, אנחנו יכולים להכריז שהמשחק גמור. שרס. אחת בפנים. עוד אחת של שרס, וגם זה בפנים. ארבע הפרש, תשע שניות לסיום. הקרואטיקוס נכנס לתוך הקשת, עושה את שתי הנקודות. השעון עוצר על שנייה נקודה שלוש. פארקר, ו... ילך לקו פארקר. ילך לקו. הבאזר נשמע כבר, אבל לפני כן הייתה כאן עבירה. פארקר ילך לקו. מכבי תל אביב ניצחה את המשחק הזה בשיניים. שמע, קודם כל, שגדרת, קודם כל היה חשוב פה לנצח כדי שלא יתפתח איזשהו כדור שלג. שרס כבר שכח את סדרת החינוך, משחק מצוין שלו, ומשחק מצוין גם דקות אחרונות של האיש שעומד על הקו, אנטוני פארקר. אמרו עליו שהוא לא ווינר, לא שחקן של דקות אחרונות. 10 נקודות שלו בדקות האחרונות. בסך הכל 20 ואחת נקודות, שרס עם 22, מכבי מנצחת 113-110. אני רוצה להגיד תודה.